אנחנו נאמר היום מסכת כתובות דף ל"ב, אנחנו נתחיל זה עד אף לתשעה באב, אני העליתי את זה מוקדם בכדי שמי שרוצה ללמוד לפני תשעה באב יוכל להספיק. שיעורים החודש מוקדשים על ידי שושן השור לרפואת מאיר הבת זרדה זהב. אנחנו מתחילים מסוף ל"א עמוד ב' למטה, יש לנו ציטוט מהמשנה, כן, היינו באילו נערות שיש להן קנס. והבעל אחותו הקטגוריה השלישית, הבעל אחותו והלכות אביב וכו'. ורמינו, הרי יש סתירה בין ושנה במקום אחר. במסכת מכות, אלו הן הלוקים. הנשים האלו מקבלים עונש מלכות. הבעל הלכותו והלכות אביו והלכות אמו והלכות אשתו והלכות אשת אחיו והלכות אשת אחי אביו ועל הנידה. וקיימלנד אינו לוקה ומשנה. בעצם יש לנו בעיה כאן, הרי, מה למדנו? שבעצם, כל הנערות האלו יש להם קנס, ודיברנו על כך שזה מנוגד לשיטת רבי חודי בן הקנה, שהוא סובר, שבעצם אין קנס כי יש חיוב קראת, נכון? Okay. אבל כל, כל, בדרך כלל כשיש קראת, יש גם מלכות, אוקיי? Okay? אם מתריעים בהם, אז מישהו אומר, אם אתה יודע שאם תעשה את הדבר הזה, הרי אתה תתחייב במלכות, כן, okay? גם יש עונש קראת, אבל מקבל התרעה למלכות, הרי אם הוא עושה את זה, הוא מקבל מלכות. אז מי שבא לאחותו, ועכשיו הגבר הזה שאנס את אחותו, בוא נגיד, אז הוא חייב מלכות. וקיימלן, תחילת הדף כתוב, שאינו לוקה ומשלם. הרי כמו שלמדנו דין קימלי, כשיש מיתת בית דין, אין, כן, אין תשלומים, גם, אי אפשר גם לקבל עונש מלכות וגם לשלם. אז יש לנו בעיה. המשנה שם אמרה שמקבלים מרקות, המשנה שלנו אומרת שמשלמים. והדברים האלו לא הולכים יחד, אז יש לנו בעיה כאן. אז אמר אולה לוקשיא, כאן באחותו נערה, כאן באחותו בוגרת, הוא אומר, אה, זה לא בעיה. המשנה שם דיברה על הבעל אחותו באופן רגיל. עכשיו, מה זה באופן רגיל? בוא נגיד שאחותו היא בוגרת. ואז אין קנס, אז שם מקבלים מרקות. אצלנו, נכון שבעיקרון אמורים לקבל מרקות גם, אבל בגלל שהיא נערה והוא אנס אותה, עצם אז הוא משלם כסף ולא מקבל מרק. אז זה בעצם אומר, לפי זה, שכשיש מרקות ויש תשלומים, משלמים ממון ולא מקבלים מרק. Okay? נראה בהמשך, זו התשובה של אולה, רוב הדף, או בעצם, חלק ראשון של הדף עוסק בשיטת אולה. בחלק השני אנחנו נעסוק בתשובה אחרת לסתירה. אז הוא בעצם מחלק בין אחותו נערה ואחותו בוגרת. אחותו בוגרת, דן לי, אבל רגע, גם אחותו בוגרת, אם הוא אנס אחותו בוגרת, בואו נגיד, כן, אז הוא מקבל מלכות לפי אולה, והוא לא משלם. למה הוא לא משלם? כי בעצם היא כבר בוגרת, אין את הקנס. אבל מי שאונס אישה לא רק חייב קנס, הוא גם משלם בושת ופגם. אז האחתו בוגרת, האחתו בוגרת, האחתו בושת, הוא פגם. ואז בעצם הוא חייב לשלם את הבושה שהוא גרם לה, ואת הפגם שהוא גרם לה בזה ש... כי נכון שהיא בוגרת, אבל היא סך הכל יכולה להיות בת 12 וחצי, ועדיין בתולה, אז הוא הרס לה את הבתולים, זה הפגם, והבושת, כן, זה בושה, ממש. אז, אם לא תאהבו את המילה, את ה... אני במיוחד לא אוהבת את המילה הבאה. התשובה, הגמרא עונה, מדובר באחותו בוגרת שהיא שותה. עכשיו, אם היא שותה, מה זה אומרת שותה עם ט'? שאין לה דעת, ואם אין לה דעת, אז אין לה בושת ואין לה פגם. אוקיי? Okay? זה קצת קשה לקבל, שמה מישהי ששותה, כאילו כן, שהיא לא מאה אחוז נמצאת, כן, מבחינה אינטלקטואלית, מה, אין לה בושת, אין לה פגם, אוקיי? Okay? כנראה לגמרא הייתה הבנה כזאת, ושוב, כל הסוגיות האלו שאנחנו לומדים שקשים לנו, במיוחד בדברים האלו, כן, אנחנו יודעים שיש המון התקדמות באנשים עם מוגבלות שכלית וכאלה, שאנחנו מבינים שזה לא מה שפעם חשבו ושמו אותם באיזשהו, כן, מסגרת כזה, ו... עזבו אותם אפילו, כן, אנחנו לא במצב הזה בימינו, אבל מבינים שלפני המון המון שנים, במיוחד בתקופת הגמרא, הם חשבו שאנשים אלו, אין להם בושת, אין להם פגם, כן, הם לא בעניינים בכלל. אז עכשיו הגמרא אומרת, אוקיי, בסדר, אז אין לה בושת ופגם, כי צריך אולי הבנה אינטלקטואלית, איך שנקרא לזה, דעת, כדי להבין את המשמעות של הבושת או הפגם, אבל האי קצר אבל. הוא צייר אותה בעצם, כן? זה יש לכל אחד. אז מה עונים? במפותא. אומרים, וכאן יש שתי דרכים להבין, או שמדובר תשובה אחרת לגמרי, לא מדובר בשוטה, אלא באחותו בוגרת, והיא מפותא, זאת אומרת, זה לא אונס, אלא מפותא, ובגלל שהיא מפותא, אז כבר אין בושת ואין פגם. בדרך כלל הבושת ופגם הולכים לאבא. אבל במקרה, שהיא הסכימה לזה, והיא בוגרת, וכבר האבא לא מקבל, אלא היא מקבלת, הרי מה, לא משלמים לה אם היא הייתה עשתה את זה בהסכמה? ולכן, או יש כאלה שאומרים, מדובר באחותו בוגרת, שותה ומפותה, אולי גם זה, ואז בעצם היא לא מקבלת. כן, ולמה דווקא מפותה? כי הצער לא תקף לגבי המפותה גם. כלומר, מה שאמרנו, צער, זה היא לא מקבלת את זה, כי היא עשתה את זה בהסכמה. הבושה גם בדרך כלל כן הולכים לאביה, אבל לא אליה, כי היא הסכימה, כן, אולי זה בושה למשפחה, אבל כש... אם היא כבר בוגרת, אז היא לא ברשות של אביה והוא לא מקבל. אז הגמרא אומרת, בואו נמצא עוד מקרה אם כבר הגענו לזה, אז אה? שדעת ילחם, כבר אנחנו כאן אפילו תאמך אותו נערה. ביתומה ומפותה, יכול להיות עוד סיטואציה שאין לה אבא, שהיא... היא, אחותו היא נערה, היא יתומה ומפותה בעצם, בגלל שהיא מפותה, אז יכול להיות שהיא נערה ולא בוגרת, כמו שאמרנו מקודם, אבל בגלל שהיא יתומה, אז היא מקבלת. כן, זה הולך אליה. אבל במקרה שהיא הייתה בהסכמתה, אז היא לא מקבלת את הכספים האלה. אז אפשר להסביר שגם אז, בגלל שאין תשלומים, שוב, אם אנחנו מנטרלים את התשלומים ואין תשלומים, אז בגלל זה לוקים, ובזה אנחנו מקימים את המשנה במסכת מלכות. עכשיו, מכל זה נשמע שמה. עלמא כסבר אולה, כל היכא איכא ממון ומלכות, ממון ומשלם. מה שנראה בהמשך, שלרבי יוחנן זה בדיוק הפוך. כשיש ממון ומלכות, דווקא מקבלים מלכות. כאן ההנחה היא, רק כשאין ממון, מקבלים מלכות. אבל אם יש ממון ומלכות, שזה המשנה שלנו, אלו נראות שיש להם קנס. שבעצם בעיקרון אמורים לקבל מלכות גם, אבל לא מקבלים את המלכות כי משלמים ממון. אז שוב, בואו נראה. אז כל ירד יקא ממון ומלכות, ממון ושלם, מלכה לא לקי. מנהלי לעולה, מנין הוא לא יודעת. ולדבר הזה נצטרך לנסות ארבע פעמים עד שנצליח. אז הר... ההצעה הראשונה, מנין לעולה כשיש מלכות וממון, משלמים ממון ולא מלכות. גמר מי חובר בחברו. מה חובר בחברו דאיכא ממון ומלכות בממון ומשלם מלכה לא לקה? אף כל אחד דאיכא ממון ומלכות בממון ומשלם מלכה לא לקה. הרי יש לנו החובר. חובר בחברו חייב בחמישה דברים, נזק, צער, ריפ, רושבת ובושת, זה דומה לחלק מהדברים שדיברנו עכשיו. עכשיו, כולם יודעים שהוא משלם כסף, מי אמר שהוא חייב מלכות? אז לומדים מהפסוק, ארבעים יקן הוא לא יוסיף. כשמלכים אנשים בבית הדין, כתוב ארבעים יא כן הוא לא יוסיף. עכשיו, אם יש ארבעים, אז ברור שהוא לא יוסיף. אז למה כתוב לא יוסיף? להביא עוד לא תעשה. ברגע שיש לא תעשה זה אומר מלכו. כי כל לאו שיש בו מעשה, לוקין עליו. הלא יוסיף זה אומר שאסור גם, כן, מי שמכה בלי רשות בית שזה בעצם כל בן אדם שחובר, הרי הוא חייב מלכות. אז מזה לומדים שיש גם חיוב מלכות, אבל לא מקבלים מלכות, אז מה רואים מכאן? שכשיש ממון ומלכוד, לא משלמים, אה, לא מקבלים מלכוד, אלא משלמים. אז אומרים לו, לא, אי אפשר לממח חובר, כי מה לחובר בחברו, ראש חייב בחמישה דברים. יש חומרה מיוחדת, כי זה לא רק תשלום אחד, חייב בחמישה דברים, בגלל החומרה. אולי בגלל זה גם מחמירים עליו שהוא ישלם ממון ולא מלכוד. אז הגמרא אומרת, ואם ממון אלקולה עכשיו, זה מסובך. מי אמר שעדיף לשלם כסף ולא לקבל מרקול? עכשיו נראה שיש שתי אפשריות. או שנגיד שמר... שלשלם כסף זה יותר חמור מלקבל עונש מרקול. ואם כן, נגיד בגלל זה החובר חמור יותר, כן? בגלל החמישה דברים, בגלל זה משלמים ממון, אבל אולי בכל מקרה אחר מקבלים מרקול. אם אומרים ההפך, שאם ממון על הכול, אולי זה דווקא הכי קל, כן? זה גם... תלוי בנסיבות. יש אנשים שאין להם כסף, הם ישמחו לקבל מלכות ולעבור הלאה. יש אנשים שיש להם המון כסף בעולם ויגידו, אה, אני אשלם ממון, זה הכי קל, נכון? מלכות, לא רוצה שקבל מלכות בגוף שלי. אז זה באמת, רואים את ההילבטות כאן, עם מה יותר חמור. כשמדובר במיטה פייטינג זה די ברור, מה זה הקים בדירה במיניה. הכי חמור, זה בטח מיטה. אבל כשיש ממון ומלכות זה לא בדיוק ברור. אז אומרים, אם אתם חושבים שממון זה לקולה, אז נגיד שגם יש קולה מסוים בחובר. מה זה? שכן הוא מכללו בבית דין. יש מצב שלהכות בן אדם מותר. מתי? כשמגיע למישהו עונש מלכות, אז מותר לבית הדין לבוא ולהכות אותו. אז אולי זה קולה, ואם כן, נקל בו ונגיד לו, אתה רק חייב לשלם כסף, ולא מלכות. אז בעצם... מפצלים את זה לשניים, אם אומרים ככה, אז נגיד ככה, אם אומרים ככה, נגיד ככה, שבכל אופן החובר זה מיוחד. אוקיי, אפשרות ראשונה נכשלת. אפשרות שנייה, בואו נאמר את זה מעדים זוממים. אלא גמר מעדים זוממים. מה עדים זוממים דאיכא ממון ומלכות, ממון ומשלם אל לקה? אף כל אחד דאיכא ממון ומלכות, ממון ומשלם אל לקה. הרי... מה העונש לעדים זומנים? העונש זה כאשר זמם לעשות לאחים. אז מה אם אני ניסיתי לחייב מישהו כסף, ואני שיקרתי, כן? ותפסו אותי בזה, כן? כי שני עדים מגיעים ואומרים, עמנו הייתם, כן, עמנו היית ביום פלוני, במקום פלוני, ובטח שלא ראית כזה דבר, שאת טוענת שקרה איפה שאמרת, באותו זמן. אז הופכים אותי לעד זמן. אני חייבת לעשות מה שזממתי לעשות לאחר, שזה בעצם לקבל, אף, לשלם כסף. למה אני לא מקבלת מלכות? הרי זה בעצם לא תעשה, כן? אסור לי לא תענה בריח העד שקר. אז למה אני לא מקבלת עונש מלכות? אז אומרת הגמרא, משום קמא בדירא במיניהם. אוקיי? אולי אתם יודעים תשובה אחרת, נגיע לזה בהמשך. אם לא, אז תלמדו את זה. אם מי שלמדה מסכת מכות יודעת את זה. אז עכשיו <coughs> כתוב, אם כן, כל מונווה משם לכל מקרה אחר. הגמרא אומרת, לא. מה לעדים זוממים שכן אינם צריכים התראה? הרי עדים זוממים יש חומרה מיוחדת כי אפשר להעניש אותם אפילו שלא התרובה. אין התראה בעדים זוממים, ואם כן, מה לומדים? זה חומרה מיוחדת. ושוב, אם נגיד שממון זה חמור יותר, אז מבינים <coughs> למה דווקא עדים זוממים מקבלים את העונש החמור של מיטב ולומר כל דבר אי אפשר ללמוד בשום מקום אחר. ואם ממון הוא שכן, וכאן, מה שבדרך כלל אומרים, למה לא מקבלים מאלכוהל עדים זממים? שכן לא עשו מעשה. כי זה לאו שאין בו מעשה, זה רק דיבור. כשיש לאו שאין בו מעשה, לא מקבלים מאלכוהל. אז אי אפשר ללמוד מזה, כי זה מיוחד או לקולה יותר או לחומרה יותר, איך שנבין את זה, ואם כן, אי אפשר ללמוד משם. אפשרות שלישית, שזה אולי פועל יוצא משני העם הראשונים. אלא גם על מתחוויו, מה אולי אפשר ללמוד גם אם ניקח גם את עניין החובר וגם את העניין של עדים זוממים ונשים אותם ביחד, אולי הכוח של שניהם מתוך זה אפשר ללמוד לכל שאר במקרים. אפשר להגיד מה לצד השווה שבהם, דאיכא ממון ומלקות, ממון ומשלם מלכה לא לאקה. אף כל אחד, דאיכא ממון ומלקות, ממון ומשלם מלכה לא לאקה. מה נגיד, מה הצד השווה שבהם? נכון שיש לזה חומרה וזה חומרה וזה כולה וזה כולה. אבל בסופו של דבר, שניהם זה מקרה שיש ממון, יש מכות, והם משלמים ממון ולא מכות, אולי נאמר לכל מקרה אחר. אבל מה הבעיה? כי אם ניקח באמת צד השווה שבהן, מה לצד השווה שבהן שיש בהם צד חמור? ואם ממון הוא לכולה הוא, שכן יש בהם צד הקר. אבל שוב, אם ניקח את הצד השווה שבין שני הדברים, בעצם, שניהם יש חומרה, ושניהם יש כולה, אז תגישו. אם נגיד שממון חמור יותר, נגיד, זה בגלל הסיבה הזאת, כי לשניהם יש דין חמור מיוחד. ואם נגיד שממון זה קל יותר ממלכו, אז נגיד, זה בגלל שבשני הדברים האלו יש דין קל מיוחד מסוים. אז אי אפשר לומר שם, אפשרות רביעית, אלא אולה תחת תחת גמרי. אולה כנראה למד את זה מגזירה שווה. מהפסוק עין תחת עין, והפסוק באונס, תחת אשר אינה, אוקיי? Okay? ואם כן, נאמר זר השווה, כתיב האחד תחת אשר אינה, כתיב האחד עין תחת עין, מה האחד ממון ומשלם מלכה לא לקה, כמו בעין תחת עין, שעין תחת שעין, זה הכל דיני נזקים. הרי משלמים בכסף, כן? Okay? כולם יודעים, כן? Okay? לא לוקחים עין תחת עין, אלא ממון, כמו שזה ממון, ולא מלכוד, למרות שזה איסור לא תעשה ל... כן, למדנו, פלמי לא יוסיף, אסור לחבור במישהו אחר. מה אתה ממונה משלם מלכה לא לקה? אף כל אחד יאיכה ממונה ומלכות, ממונה משלם מלכה לא לקה. ולכן לומדים מעין תחת עין, מגזרה שווה לתחת אשר אינה באונס, שבעצם כשיש מלכו וממון, אנחנו רק משלמים ממון ולא מלכו. כך לומד אולי. פשוט, כפי שאמרתי, נראה את שיטת רבי יוחנן, שהוא אומר בדיוק ההפך. Okay? אמרתי בתחילת הפרק שיש מחלוקת בעניין לגבי מלכות וממון, כולם מסכימים שלא עושים שניהם, שאלה איזה מהם עושים. רבי יוחנן אמר, אפילו תמה עכשיו אנחנו חוזרים אחורה לסתירה. במשנה שלנו כתוב שמשלמים ממון, מי שאונסת את אחותו, ובאלוהן הלוקין אומר, אומרים כל מי שבא על אחותו, שיהיה ברור, לא מדברים על האונס, אבל זה כולל את האונס, כי האונס גם בא על אחותו, חייב מלכו. אז קודם אמרנו אחותו נערה ואין אחותו בוגרת, כן, ואז בתוך אחותו בוגרת היינו צריכים להגיד שהאוי שותה והיא מפותה ולא אונס, כן, אולי לא מתייחס. לא מתייחסים למי שאנס את אחותו וכולי, כדי למצוא מקרה שלא היה תשלום ממון ובגלל זה מקבלים מלכות. במשנה שלנו יש תשלום ממון וגם מלכות, והממון, כן, כמלה בדירה ומיני, רק ממון. רבי יוחנן אומר הרי רבי יוחנן אמר, אפילו תאם אחותו נערה. נגיד שכל מדובר על אחותו נערה, גם במשנה במסכת מלכות, כאן שיתחו בו, כאן שלא ייתחו בו. אצלנו אין מלכות, למה? כי זה מקרה. למדנו מקודם, רק מקבלים עונש מלכות אם הייתה התראה. כשיש התראה, מלכות. כש... ואז אין קנס, כי קימלא בדירה במיניה. המשנה שלנו דיברה במקרה שלא התחו, ולכן לא היה מלכות, ולכן היה תשלום ממון. על מכספה רבי יוחנן, זה אפשר להסיק, שהוא סובל. כל אחד יקממון ומלכות, ועתרו ביי, והתראה. מרקלקי ממון לא משלם. כן, לומדים עכשיו שכשיש ממון ויש מלכות, מה מתקבל? המלכות, ולא הממון. מנהל אל רבי יוחנן הנאה, מאיפה הוא לומד את זה? המלכה כדי רשעתו. זה פסוק שמופיע בהקשר של המלכות, שעונשים אותו, כן, בואו נקרא את הפסוק, והיה עם בין הכות הרשע, ופילו השופט ביקהו לפניו כדי רשעתו במספר. כדי רשתו, מה זה אומר? משום רשעה אחת אתה מחייבו, ויהיה אתה מחייבו משום שתי רשיות. Okay, זה כנראה, זה קודם, רק בא ללמד דין קימלה במלכות, נכון? שיש מלכות ויש דין קימלה רק רשעה אחת, ואז עכשיו איזה מהם? בסמך בסמ"ח לארבעים יקנו, אוקיי? Okay? בפסוק שלאחר מכן כתוב, מיד אחר כך, ארבעים יקנו לא יוסיף. אז מה רואים? ארבעים יקנו, הוא מקבל מלקו כדי רישתו, רק רישה אחת, איזה רישה? מלקו. אז עכשיו, שואלים רגע, וה... והרי, כמו שלמדנו מקודם, החובר בחברו דיכא ממון ומלקו, ממון ומשלם מלכה לא לקה. אז איך אפשר להגיד שם שמשלמים ממון ולא מלקות, אם לא לוקה הוא משלם? תמה, דחיתם, <אח> האנימי להכדילו את <אח> רובי, אולי זה בגלל שהוא לא קיבל התחאה, אבל את רובי, מלכה לקה ממון ולא משלם. אם תרצו להגיד ככה, אי אפשר. למה אי אפשר? ואמר רבי עמי, אמר רבי יוחנן, הכהו הכאה שאין בה שווה פרוטה, לא כן. רק במקרה שמישהו מכה מישהו, שהשווי של ההכאה היא פחות משווה פרוטה, אם כן אין חיוב ממוני, במקרה הזה, לא כן. עכשיו הם אומרים, הכי דמי. אידא לא את אטרו בה, לא כן. אם לא הייתה התראה ברור שלא מקבלים מרקות. אלא פשיטא דעת בה, עכשיו, מה, מה אפשר להסיק משם? מתי מקבלים מלקות על החובר? רק אם זה פחות משווה פרוטה. טעם הדלית משווה פרוטה. האי-פשע ופרוטה, אבל אם היה בו שווה פרוטה, די ברור מדבריו, שממון הוא משלם על קולולקי. כן. ואם כן, מה רואים? כן, אז אי אפשר בעצם, אה, רק שנייה, איפה היינו? כן. אי אפשר להגיד שמדובר במקרה שלא התחו בו, כן? שאם ייתרו בו מילקה לקה, ממון עמונו לא משלם שם, אז מה אומרים? כדאמר רבי אלעא, כי זה הסיבה שם לחובר, זה דווקא בגלל שכדאמר שבפי... רבי אלעא, בפירוש ריבתה התורה עדים זוממים לתשלומים, כמו שהוא אמר, יש דין מיוחד בעדים זוממים שיש תשלומים, למרות שההיגיון אומרת, או ההלכה אומרת, כשיש ממון ומלכות, מקבלים מלכות, יש דבר מיוחד שהתורה ריבתה דווקא בעדים זוממים לתשלומים. החנמי נגיד בדיוק אותו דבר, בפירוש ריבתה התורה החובר בחברו לתשלומים. אוקיי? ואם כן אנחנו נגיד, החובר ועדים זוממים בדיוק כמו, זה, זה כאילו סוגיית ראי מהסוגיה הקודמת, כן מעולה, הם דווקא יוצאים מן הכלל. בגלל שהם יוצאים מן הכלל, אי אפשר לומר מהם, כן, נגד דברם. כן, אז שוב, התחלנו עם בערי חובר בחברו עוד אי כממון ומלקות, כן, אז למה זה כך? סיבאי זה חידוש. עכשיו ציטטנו רבי אלי, שאמר בפר שריטת תורה, עדים זומם לכשלומים, אז עכשיו הגמרא רוצה לדעת איפה הוא אמר את הדבר הזה. ואיך ראית מרדה רבי אלי? אהה, על הדבר הזה, על המקור הזה. מעידים אנו את איש פלוני שחייב לחברו מתי זוז, ונמצאו זוממים. כן? אנחנו מעידים שהוא חייב מתי זוז, והתברר שהם זוממים. לוקים ומשלמים, קבלים מלכות וגם משלמים. שלא השם המביאן לידי מלכות, מביאן לידי תשלומים, זה דברי רבי מאיר. לפי רבי מאיר, שימו לב, גם לוקים וגם משלמים. אבל החכמים אומרים, כל המשלם אינו לוקה. אוקיי, okay? הוא אמר, כל מי שמשלם לא לוקה. ונאמר, כל הלוקה אינו משלם. עכשיו הגמרא שואלת, רגע, למה לא נגיד, כל הלוקה לא משלם? אז אמר רבי אלי, כאילו, למה זה נשמע שרירותי? למה חכמים אמרו, מי שמשלם לא מקבל מרקו? אז, כן, שזה בעצם בעדים זוממים, שם אמר רבי אלי, בפירוש ריבתה התורה עדים זוממים לתשלומים. ואז אומרים, אה, זה דין מיוחד בעדים זוממים, אבל במקרים רגילים, נוקט ולא משלם. שזה בדיוק תואם את רבי יוחנן. היכן ריבתה התורה? עכשיו, מאיפה בפסוק אנחנו לומדים את זה? מיכדיקתי ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, יא ביד למה לי? אם כן? כתוב כבר ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, כן? שזה בדברים יט יט, וירתע רע מקרבך, ואז בעוד שני פסוקים, שזה עדיין בהקשר של הילדים, זה ממעמתה, כתוב, ולא תנחוץ עינך, נפש בנפש עין בעין שם בשן, יא ביה רגע ברגע. כן, מישהו רצה להרוס את, כן, להעיר על מישהו ש... יאבד את הרגל, או כאילו שהוא עשה משהו נגד מישהו אחר, ואמור להיענש, אז כאילו, כן, כל הדברים האלו זה בזה וזה בזה. אז לא כתוב יד ביד. מה לומדים מהיד ביד, למה לי? דבר הניתן מיד ליד, ומי ניהו? ממון. מכאן לומדים ועשיתם לו כאשר זמם, ואם הוא עושה איזשהו דבר, הוא חייב, אם זה היה ממון, הוא חייב לשלם ממון. זה לומדים יד ביד, זה רמז להעברת כספים. ומכאן אנחנו לומדים, דין מיוחד בעדים זוממים, אבל לא תקף במקומות אחרים. חובר בחברו נעמי, אז מאיפה בחובר בחברו? מכתיב כאשר עשה כן יעשה לו, כן יינתן בו למה לי. שוב נקרא את הפסוקים, ויקרא כד י"ט, איש כי תאמון בעמיתו, כאשר עשה כן יעשה לו, ואז בפסוק הבא, שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן. כאשר ייתן מום באדם, כן יינתן בו. מה כתוב כן יינתן בו? דבר שיש בו נתינה, ומה ימיהו? ממון. אוקיי, בעצם הגענו למסקנה ש... שוב, מה שלמדנו היום זה די... כן, זה נכנס למשבצות. יש את אולה, שחושב, כשיש ממון ומלכות, משלמים ממון ולא מלכות, לפי יחד, אני עושה בדיוק הפוך, מלכות ולא ממון. כולם התייחסו לעניין של החובר והעדים זוממים. האחד אמר, בואו נאמר משם ולא הצליחו, היינו צריכים לומר ממשהו אחר, כי יש בהם צד חמור וצד כאן, ובסוף לומדים מתחת תחת, תחת זה רע שווה. וכשבאנו את רבי יוחנן, שאמר בדיוק הפוך, הרי אמרנו ששני הדברים האלו שמנוגדים למה שהוא אמר, עדים זוממים והחובר, שם שומעים ממון ולא מכות, הם יוצאים מן הכלל, ואז הוכחנו מפסוקים, איך אנחנו יודעים שהם יוצאים מן הכלל. וכנקודה אחרונה לחזרה, היה חילוק בין המשנה שלנו לחילוק באלוהן אלוקים. האם, לפי אולה, מדובר באחותו נעלה לעומת אחותו בוגרת, ואז שוב, היו כאילו גם שותה וגם מפותה וזה, שם במשנה, ולפי רבי יוחנן החילוק בין המשניות זה איתרו בו או לא איתרו בו. אם מתחילים, יש מרקות, אם לא מתחילים, אז ממון כי אין מרקות. אבל ברגע שיש מרקות, אין ממון. זהו, זהו להיום. נמשיך קצת עם העניין הזה, אז שיעור מחר, וצמחה לכולם, שומעים את זה בפני הצום, ונתראה אחרי הצום.